שלום, וברוכים הבאים להכל תומר עם תומר פישמן, אני. היום אני הולך לארח אדם מיוחד במינו, הוא חבר יקר, הוא מצחיקן, הוא מוכשר, הוא אחד האנשים הכי מפורסמים בעולם. תומר, תודה רבה שבאת לכאן. שלום תומר, כיף, כיף שהבאת אותי לכאן. כיף שאתה, אתה נראה נהדר. באמת, אני כלום, אתה נראה טוב. אני, עזוב, זה כלום לעומתך. אתה... יש לך ז'קט מדהים. אני, הדבר הזה... באמת! עובדה מעניינת שלא ידעתם על תומר פישמן. תומר פישמן נולד בכפר קטן באוקראינה שנקרא דולגובולה. תומר, יש לך אולי איזו חוויה לספר לנו מהילדות שלך? תודה, תומר. זאת שאלה באמת מצוינת. אני באמת גדלתי בכפר קטן שנקרא דולגובולה. במשך 6 שעות כל יום לא היה שם חשמל או מים או אוכל. אני בא ממשפחה גדולה, אנחנו 28 אחים ואחיות. וכן, הייתי ילד די שמן. היו קוראים לי דובון דובון ללא סבון. כי גם אמרו שאני מסריח. הייתה תקופה לא קלה, לא קלה. אבל אתה יודע, מתוך המקום הזה של הכאב, אני גיליתי את הקומדיה, ואני בזכות זה נהייתי קומיקאי. תודה רבה. זאת הייתה תשובה מרגשת מאוד. תודה, תודה. אבל בואו נמשיך. אז איך זה לקום כל בוקר, להסתכל במראה ולראות את תומר פישמן? תשמע, אני כל בוקר מצחצח שיניים, ותוך כדי שאני מסתכל במראה ואני רואה את עצמי, אני לא יכול שלא לשיר משמחה. איש אחד על הגיל בו, את ראשו צבא ירוק, היי. איש אחד על הגיל בו, את ראשו נכון שזה מצחיק. זה כל כך נכון. הוא לא אתה! תוציאו אותו מכאן! תוציאו אותו מכאן! לך מכאן! לא, תישאר. אז אחרי שריגשת אותנו והצחקת אותנו, אני רוצה להעניק לך פרס. זאת המדליה הזאת, שבעצם מוענקת לך על זה שאתה אתה. בבקשה. וואו. אין שום בעד מה. אני רק רוצה להגיד שבלעדיכם זה לא היה קורה ואני לא הייתי מי שאני. ולא הייתי כל כך מפורסם כמו שאני. אני אוהב את כולכם. אתם המנוע שלי. תודה רבה. אוי, הזמן שלנו עוזל. עד כאן להכל תומר. שבוע הבא אנחנו נהיה פה עם אנטילופה שמרגשת בשירה. להתראות.